שלום, אנחנו במעבדת DCS, תכנתנו טיונר, נגיד לכם עכשיו איך זה עובד. בעצם האייפון הזה קולט את הטאב שאני מנגן בגיטרה, הוא משדר את זה לאייפון הזה בשיחה רגילה. דרך האייפון הזה זה מחובר פה ל-MSP, שדוגם ב-A2D את האות, מעביר את זה למחשב. המחשב עושה ניתוח בשיטת האוטו-קורלציה, ו... נותן לנו פה על הצג את, את התדירות של התו בארץ, ופה בלדים האלה את התיקון. אנחנו עכשיו נראה דוגמה. למשל, אני אבחר פה תו שאני רוצה לכוון. כרגע הוא לא מכוון. והנה הוא מכוון.